לרקוד, לא פחות. אני מתה. שתגיד לו, לא להשתמש בכל. מה שיקרה זה שאנחנו נסחפים בריקוד, אלא אין... בעמידה. אבל לא טים פלייר. או, אמרתי לכם בעמידה. אם זה קוד לפרודקשן. טוב, אז אנחנו... זה כן או לא? בטח שזה כן. אז תגיד חיובי. מתכנת בעמידה. אבל לא טים פלייר. או, אמרתי לכם בעמידה. איך קוראים לך? יונתן. שלום, יונתן. תיעוד, כי הוא נחקק בזיכרון. חד משמעית חיים, יש פה חד... קלאסי, קוד רקורסיבי שמוצא את האיבר האל בסדרת פיבונאצ'י. איך בא לי? גם לי. זו בחירה יפה, ראשונית. טוב, והקוד קורס כמו סופון. גאון, קעקוע של גיטה. יונתן. אוקיי, מה אתה מכין לנו? חשבתי על משהו קלאסי, קוד רקורסיבי. תגיד, יונתן, מה זו התוספת המעניינת בצד? אה, זה יוני טסטים. ביי, ימי. זו קומפוננט. אופה. עד הקלקל את החגיגה, ואני חייב לומר ששמות המשתנים ממש לא לטעמי. אהרוני. עד הקלקל את החגיגה, ואני חייב לומר ששמות המשתנים ממש לא לטעמי. אהרוני, מי אתה? שתגיד לו, לא להשתמש בקו תחתון. אם זה מבטא את תאומות הנפש שלו. בקיצור, זה קוד יפה לאודישן. השאלה היא אם זה קוד לפרודקשן. טוב, אז אנחנו רוצים לראות אותו או אותה? דייג רוצה לראות שמש עולה בבוקר.